60 ומשהו. אלכס שטילוב, איזה תותח. וואו, איזה מתח עכשיו לקראת הציון. הוא יודע שהוא עושה תרגיל טוב, אני מקווה שייתנו לו 15.33. 15.333. וואו. אבל הדרגת קושי 6.4. ציון טוב על הביצוע. כן, כן. אם הם יישארו ככה, אז אלכס לוקח את המדליה. איזה יופי, איזה יופי, סניה. ככה אנחנו קוראים לו מתאמין, סניה. אלכס שטילוב. תראו אותו, עומד על המקום הראשון באליפות אירופה. זה לא משנה שהוא עומד עם ליטלה כל התור דוחה, כי גבוה ממנו ב-20 סנטימטר. ככה נראה אלוף אירופה, אתם יודעים, 1.33 הכי גבוה, 1.83 הכי גבוה מכולם. מדהים, מדהים. איזה אושר לספורטאי הזה. תראו את החיוך של שטילוב, את המבט השמח הזה בעיניים, כל כך מגיע לו. איזה ספורטאי הבחור הזה, איזה ספורטאי, אלכס שטילוב. כמה רגעים של נחת הוא העניק לנו, והוא ממשיך, והוא יעניק לנו עוד, אין לי ספק. לנו ולעצמו, לסרגי וייסבורג המאמן שלו. איזה יופי. יש לנו אלוף אירופה בהתאחדות. מדהים. לגמרי. אי אפשר לציין.